אני רוצה להראות לכם כאן איך בונים אתר דף עם אסרת AI. אם אתם לא מכירים את וורדפרס, אין בעיה, זה מאוד מאוד קל, וכמובן אתם מקבלים את כל התמיכה ממני. אז אני הולך לדפים, שזה כאן. אם האתר שלכם זה בעברית, אז יהיה לכם דפים בצד השני. אבל דפים, במקרה כזה, האתר שלי באנגלית. אני רוצה ליצור דף חדש. אני אשים שם לדף שלי. נקרא לדף הזאת אתר באסרת AI. נלחץ על Use the Builder. ויש לי שלוש אופציות לבחור. אני יכול לבנות אתר או דף. במקרה הזה זה דף. אתר זה צד של דפים. אני בונה דף אחד עכשיו. ברגע שאתם רוצים אתר שלם, נגיד 5 דפים, 10 דפים, אתם בונים דפים. build from scratch, כאילו לבנות מחדש, מאפס. אנחנו לא נבחר את זה. choose a pre-made layout, שזה אומר תבחר מטמפלטים שיש כבר בנויים בתוך המערכת, ואנחנו לא נבחר את זה במקרה כזה, אבל בהחלט אתם יכולים ללחוץ כאן ולראות מה יש כבר בנוי ולבנות אתר דרך מה שיש כבר בנוי. נבחר על build with AI. אז כאן כל מה שאני צריך להגיד זה מה אני רוצה לבנות. describe the page you want with Divi. נכתוב אתר דף שמדבר על בניית אתרים דרך AI עם תמיכה טכנית מלאה. אני תופס את זה. האתר שלי הוא אתר לשיווק דיגיטלי ובניית אתרים. בואו נעשה את זה שיהיה פה במקרה ונגיד הדף היא בשפה עברית לקהל ישראלי. Generate layout. והנה, זה מה שנתן לי. עכשיו, הכל אתם יכולים לעשות editing, נגיד, התמונות אתם יכולים להחליף, הטקסטים, הפונט, איך זה נראה, אוקיי? אז אני אראה לכם איך אפשר לערוך את הכל, אבל בגדול זה מה שהוא נתן לי. וכמובן אתם יכולים באמת לעשות אתר שלם ממש בקלות. אם אני רוצה להחליף את התמונה פה, אז כל מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ, יש פה סקשון בכחול, אז ללחוץ על כאן, ואני הולך לבקראונד, יש פה תמונת background image, ופשוט אני יכול או לחדש אותה עם AI, או למחוק אותה ולהוסיף תמונה אחרת, או ללחוץ פשוט כאן, ואנחנו נלך למדיה שלנו, ונגיד אם הייתי רוצה לשים את התמונה הזאת במקום,
הייתי לוחץ כמובן, רואים את התיק כאן, ו-upload image, ואנחנו החלפנו את התמונה. לא לשכוח ללחוץ על כפתור הירוק. אם אני רוצה להחליף את הכותרת כאן, אותו דבר, אני לוחץ, יש לי גלגל קודם, כאן, אנחנו על סקשן של טקסט, גלגל, יש פה את מה שאני יכול להחליף, לבדוק, זה חשוב מאוד, יש פה אייקון של מובייל, לוחצים, ויש פה דסקטופ, טאבלט, מובייל, כאילו טלפון. אז אנחנו צריכים לוודא תמיד שמה שאנחנו רוצים יהיה כתוב גם כאן וגם כאן. במובייל זה מאוד מאוד חשוב, כי אם אתם רוצים שגוגל ידרג את האתר שלכם, יש עניין בגוגל שהם עושים, הם בודקים את האתרים דרך המובייל תמיד. אז זה מאוד חשוב שבמובייל כתוב מה שאתם רוצים, אבל כמובן אתם יכולים לבנות דרך הדסקטופ כי זה קל יותר, ופשוט לבדוק שבמובייל גם. אותו דבר אני רוצה לשנות כאן, ואתם רואים כי האתר שלי באנגלית, אבל אם אתם לוחצים כאן, אם האתר שלכם בעברית מתחילה, אז אתם לא תצטרכו לעשות את זה, אבל אם הייתי רוצה שהכתוביות יהיו בצד השני, כי זה עברית, אז כל מה שאני צריך לעשות זה ללכת לדיזיין, ל-heading text, זה H2, אנחנו נעבור אחר כך על מה זה H2, H1, אבל ופשוט אני רוצה לשים אותם, את הטקסט בצד השני. כאילו לא בצד השמאלי, אלא בצד הימני, ואנחנו רואים שעכשיו הכתוביות הן בצד השני. לוחץ על כפתור הירוק, וככה זה נשאר. עוד פעם, רוצה להחליף תמונה, ללחוץ קודם על התמונה, ללחוץ על הגלגל, אפשר למחוק את התמונה, אפשר ללחוץ כאן וללכת לגלריה. בסוף, כשאתם עשיתם את השינויים, יש פה עיגול סגול למטה. עם המאוס שלי שמתי לב עכשיו שאתם לא רואים את זה בסקרין שוט, אבל יש פה עיגול סגול, אני פותח אותו, ראיתם מה שקרה כאן, סוגר אותו, פותח אותו, וכדי לשמור אני הולך לצד הכי ימני. בואו נראה, אתם לא רואים בגלל התמונה, בואו נראה אם אני יכול להסיס את התמונה קצת שלי. יופי, עכשיו אתם רואים. יש פה כפתור Publish ויש כפתור Save Draft. אם אני לא מוכן שיהיה Published, שזה אומר שיהיה פורסם, אז אני יכול ללחוץ על Save Draft והוא ישמור את השינויים. ברגע שעשינו פורסם, אז הדף הוא פשוט על האוויר, וכל מי שנכנס לאתר שלכם, הם יכולים לראות את הדף. עכשיו, כשאנחנו סיימנו כאן, צריך לצאת מה-Visual Builder למעלה. יש פה, אתם רואים את הכחול? Exit Visual Builder, יוצאים. ואנחנו סיימנו, ויש לנו דף שלם. עכשיו, הדבר הכי טוב שיש פה ב-AI, שהדף הזה, מבחינת Technical SEO, הוא כמעט Optimized. אם אנחנו הולכים אם אנחנו רואים את הדירוג שלה בגוגל, אז כן, הדף הוא במצב מאוד טוב טכני כרגע, וכמובן אפשר להחליף את הצבעים, הצבעים של הכפתור, הצבעים של התמונות. אם רוצים להחליף, בואו ניכנס עוד פעם שוב ל-Enable Visual Builder, ואנחנו נכנסנו לדף. ואם אני הייתי רוצה לשנות את הכפתור, לוחץ, אני יכול לשנות את מה שכתוב בתוך הכפתור. בואו נשנה את הפונט, כי הפונט באמת לא משהו, אז בואו נעשה ככה. בואו נלך לדיזיין, טקסט, סליחה, בוטון, ובוטון is הכפתור, ואנחנו נשנה את הפונט. במקום הפונט זה, אני אחפש משהו שהוא מתאים לעברית. IBM, נכון? הנה כבר נראה יותר טוב הפונט הזה. בסדר. זה פונט בסדר. אם הייתי רוצה עכשיו לשנות את הצבע של הכפתור, תזכרו שאני בכפתור עצמו. הנה זה הצבע. אוקיי.
עוד פעם, לחצתי כאן, הלכתי לגלגל, חיפשתי בכפתור, בוטון, כפתור, וכאן אני יכול לשנות את הצבע לצבע שאני רוצה, אפשר צבע אחר, מה שאתם תרצו, אוקיי? מה שאתם תרצו, משהו שמתאים לאתר שלכם. שאני מבסוט עם הצבע שיש לי בכפתור, אז כל מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ על הכפתור הירוק שוב, אני הולך לסגול כאן למטה, ובצד ימין רשום, לא בטוח שאתם תראו בגלל התמונה שלי, אז לא הצלחתי להסיס אותה, סליחה, אבל יש Save Draft, אז אתם פשוט שמור שינויים, ופשוט שומרים את השינויים. וברגע ששומרים את השינויים, אם אתם לא שומרים, כל כמה שניות זה שומר לבד. עכשיו ששמרנו שינויים, בואו נעשה עוד משהו. בואו נגדיל את האותיות. אז אני לחצתי על הכפתור, הולך לדיזיין, הולך לבוטון, שזה הכפתור, ויש פה בוטון טקסט סייז, יש 14 פיקסלים, בואו נעשה אותם 20 פיקסלים. ואז הכפתור הוא גדול, אפשר לראות אותו טוב וללחוץ. עכשיו אנחנו נרצה, אני שומר שינויים בצד הימין. אם האתר שלכם בעברית, יש מצב שהכפתורים בצד השני של שמור שינויים. כמובן אתם יכולים ליצור איתי קשר ולשאול אותי כל הזמן. אני אצא מהבילדר עכשיו, אתם רואים את הכחול למעלה, Exit Visual Builder, יצאתי, וזהו. אז יש פה אתר שלם שעשיתי בשתי קליקים, ואתם יכולים כמובן לעשות מה שאתם תרצו, נגיד פידבק, ואתם יכולים לעשות משהו מאוד מאוד יפה בדקות בודדות, מאוד נוח, מאוד קל לכולם, מאוד מאוד קל, ובאמת אם זה נראה קשה בהתחלה, מה שעשיתי זה מאוד קל, אתם מתרגלים מאוד מהר, וצ'יק צ'אק יש לכם אתר שלם בתוך הוסטינג, אתם משלמים על ההחזקת של האתר, כי האתר הוא כמובן, האתר נמצא בהוסטינג, ההוסטינג עולה כסף, אבל מה שאתם משלם זה מינימום, ויש שלבים שונים שאתם יכולים לקחת עם מרקטינג, עם SEO וגם עם אבטחת אתר. זהו, בינתיים תהנו ונהיה בקשר.